The world needs to hear. The world needs to see their faces when they talk about this. Don't look away. אז מה שלומך? לא בסדר. למה? סבתא וסבא שלי נהרגו. מתגעגעת אליהם? יותר ממך. אבל יש לי משהו שהם קנו לי, עליי. מה? העגילים? וואו, ממש יפים. מי זה קנה לך, סבתא? כן, זה סבא. סבא? לכבוד יום ההולדת שלי. אני עדיין עצובה מכל מיני דברים שקרו בקיבוץ וזה, או נגיד סבא וסבתא שלי כבר לא איתנו, אז זה עצוב. אני עוד מתאושש מהמצב, כי לפני כמה ימים הודיעו שמצאו גופה של חבר מאוד טוב שלי מכפר עזה, שהיה ממש גיבור, ירו בו. אם הייתי ילד, שתי הלוויות בשנה שאני בקושי הולך, ועכשיו יש לי משהו כמו 40. אני הייתי בממ"ד איזה 17 שעות, לא הייתי יכולה לסבול את זה. מה היה הכי קשה? רציתי כבר לאכול. לא תחצחתי אפילו שיניים, רק קמתי במיטה פתאום הזדקה. ואז אבא שלי שמע יריות, הוא הרס להביא את האקדח שלו, ואז הוא ראה שתי מחבלים על אופנוע כזה, ואז הוא רוקן עליהם מחסנית. ברחנו לממ"ד, כולנו התחבאנו מתחת למיטה. אמא שלי חסמה את הדלת. אמא ליפה חולצה שהייתה זה על היד, קשרה את הידית על היד שלה. כשהם הגיעו, הם פתחו, ניסו קצת לפתוח את הממ"ד. אני דחפתי את המיטה על הדלת. איך ידעת מה לעשות? אני לא, אני פשוט שמתי כל דבר כבד על הדלת. ומה, דחפת את זה חזק? כן. לא יכולנו לעשות כלום, מה הם צעקו? הם צעקו מילות בערבית. כמה שעות, את יודעת כמה שעות הייתם שם בממ"ד? כל היום. התכתבתי עם סבתא, והיא התקשרה אליי ורשמתי לה שאני לא יכולה לענות. תשמע לי מה קורה, יש מחבלים, רשמתי לה. סבתא שלנו התכתבה איתנו, היא התקשרה אלינו ואמרה ירו בסבא, ואני זוכרת שההודעה האחרונה הייתה הצילו הצילו. ואז איבדנו קצר. כן. זו הייתה ההודעה האחרונה ממנה? כן. חשבת עליה הרבה? מאוד. עליהם. מה את חושבת? למה את הכי מתגעגעת? לארוחות שעשינו מדי פעם. היא הייתה מכינה לי תמיד בחרופים, אורז עם חלב. אהבת את זה? כן, ומרק ירקות. פשוט הבנתי שזהו, זה נגמר, התחלתי לכתוב לחברים. היה כיף להתראות. כלומר, מה, התחלת כבר להיפרד מהחברים? ואז אני מוצא את עצמי ב3 לפנות בוקר, כותב הודעה, הוציאו אותי, ושאני חי. ואז פינו את כולם מחוץ לקיבוץ, בדרך היה גם הרבה גופות מסביבנו והמון דברים שילדים לא צריכים לראות. מלא בתים הרוסים, זה היה קצת מפחיד. אז כשראיתי דברים קצת מפחידים, אז אמרתי, בקטע הזה אני צריכה לעצום את העיניים. ועצמת? אני שערת את המקוחות? עצמתי.